פן פיזיק קלאס 2, 2016, בגיל מדע. אין אליפים. אוקיי. שלום ידידה, מה אתם אומרים? במקום הרביעי המכובד, מתחרה מספר 42, אבירם כהן. במקום השלישי, מתחרה מספר 32, אופיר ואורך. ובמקום השני. מתחרה מספר 21, סער סופר. איפה אתם, חבר'ה? איפה אתם? ובמקום הראשון, מתחרה מספר 25, אלכסנדר פקמן. אורך, יש כפיים. יום ביישן, חולון. Wow.